היא רק שמקורה הוא ישר, אתה טהור אתה יודע, כי גבורת המלחמה זכה היא רק שמקורה הוא אור, אתה מאיר אתה יודע. יושר זה לא רק איך לא לשקר, תמיד בין שתי נקודות מחבר, הוא פנימי ואמיתי, והוא מקור של רחמים, הוא חסד אינסופי. אם יש בך חסד אתה תהיה גיבור. יש מצבים שאת הנפש מוסרים להן זמן ואין גבול, אתה הרי יודע, הגבורה הטהורה היא גבורת המלחמה הזאת, מי כמוך יודע שיושר זה לא רק איך לא לשקר, תמיד בין שתי נקודות מחבר, הוא פנימי ואמיתי, הוא מקור של רחמים, הוא חסד אינסופי. אם יש בך חסד אתה תהיה גיבור. היושר שבתוכנו הוא המקור לתכונות הרחמים, החסד, העין הטובה והרוח השפלה. האבות נקראו ישרים. יושר זה לא רק איך לא לשקר, תמיד בשתי נקודות מחבר.